הוא נושא שיש לך גם היום, שאתה ראית את החצי מיליון אנשים שיצאו לרחוב, זה עדיין חצי מיליון אנשים שהם במסגרת ה-65% שהצביעו. הבעיה של המדינה הזאת נמצאת ב-20% שהם לא מצביעים. ואתה שואל את עצמך, למה האנשים האלה לא מצביעים? ואני, דווקא מהניסיון שלי ודווקא מהחיים שלי, שאני לא מגיע מהחיים הפוליטיים ואני לא מגיע מתרבות של מגיל 16 אני בנוער עבודה, או לא שירתתי בסיירת מטכ"ל, שירתי במשמר הגבול עם אנשים משכונות הכי קשות, ואני יודע את העולם הזה, אני מכיר את האנשים. ובעצם מה שאני ראיתי זה שיש פה סוגיה שאנשים האלה הם נרדפים. עכשיו, זה נשמע בהתחלה שאני פותח את הסוגיה הזו, וזה בעצם הסוגיה של מה שנקרא היום מדיניות הסמים, ותכף אני אפתח את זה, האנשים האלה פשוט נרדפים, יש לנו פה מדיניות שהיא כמעט מכסחת דשא, מעל שכונות מצוקה, כל בן אדם שמרים את הראש שלו, הוא ישר חוטף רישום פלילי בגיל 16. המדיניות הזו, אני רוצה לתת לכם כמה נתונים כדי שתבינו את המשמעויות. שתי דקות, בסדר. אני מאמין שאני אצליח. אני רוצה לתת לכם כמה נתונים. הכי גרוע, אני אגנוב ומקובל במערכת פוליטית. אני רוצה לתת לכם כמה נתונים. משנת 2001 התחילו לעשות סקרים לבדוק צריכת קנאביס במכללות ואוניברסיטאות. וגילו איזה פלא, 35% עד 45% בכל אוניברסיטה ומכללה צורכים קנאביס. 35% צורכים קנאביס. מעשנים חשיש. צורכים קנאביס. בעברית צחה. זה לא יעשה קנאביס. חבר'ה, יש לה בן אדם חלק לדבר. סמים הגדרת תחת הגדרה משפטית, ערימה של חומרים. אתה לא יכול להשוות, בתוך סמים מוגדר גם מורפיום, בתוך סמים מוגדר גם מה שנותנים לנשים בהיריון. הפידורל. מקנאביס אתה יוצא מסטול בסוף? לא. התשובה היא לא. התשובה היא שלך שוב. אני מבין שזה ויכוח לוהט, אבל... את השאלות לאחר כך הוא יענה שאלה. אני מבין שזה קצת... יש לזה עניין חברתי, אני אגיע לעניין החברתי. לא טוב. אני רגע מזלת. סליחה חברים, אתם יכולים להסכים או לא להסכים שאלות אחר כך. דקל מביא תמונת מבט שונה שאנחנו צריכים לחשוב מחוץ לקופסה. אפשר להסכים ולא להסכים, אבל זה המשנה שלו. בבקשה דקל. חבר'ה, שחר בר לב, אני מבטיח שניתן לך את הזמן לדבר כמה שאתה רוצה. שיעורי המעצרים בקרב אוכלוסיות מוחלשות, שזה אומר, ערבים הם 20% מהאוכלוסייה, שיעורי המעצרים שם הם 35%. עולי ברית המועצות הם 12% מהאוכלוסייה? כן. שיעורי המעצרים שם הם 25%. השכונות מצוקה הם 15% נניח מהאוכלוסייה, שיעורי המעצרים שם הם 35%. אתיופים הם 5% מהאוכלוסייה, שיעורי המעצרים שם הם 12%. צריך להבין פה שיש פה מדיניות מפלה בצורה קיצונית. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על איזושהי סוגיה מוסרית. כמה שאלות. כמה שאלות. אני רוצה שתחשבו על השאלות האלה, ואני אחרי זה אני אתן תשובות, אני מניח שישאלו עוד שאלות. השאלה הראשונה היא, נניח שבן אדם עכשיו לקח ציאניד, שהוא לא שם, על פי החוק. עכשיו הוא חולה, הוא מסכן, ולקח אותו לבית חולים. אם היינו זורקים אותו לכלא, אם היינו זורקים את אותו בן אדם מסכן שלקח ציאניד לכלא, האם היה בפתרון לעולם? לא מבין את הסוגיה הזו. האם בן אדם שאתה חושב לצורך העניין שסמים זה רע, ואני חושב שצריך להסתכל על כל חומר בגופו, אבל רגע בוא נדבר על זה. בן אדם לקח הרואין,
שזה החומר, אין ספק, כולם חושבים שצריך להנמיך, להקטין את צריכת ההרואין. האם זה שתזרוק אותו לכלא ותיתן לו רישום פלילי שהוא לא יוכל לעבוד, והוא יהיה חייב להיות עבריין, אז זה יעזור לו? זה יפתור לו את הבעיה? אוקיי, אני יודע את השאלה האחרונה. שאלה שלישית. האם קנאביס נחשבת תרופה ש-150,000 אנשים צריכים לקבל אותה על פי התוויות רפואיות של רופאים, זה עמדת משרד הבריאות. אבל מקבלים אותה. האם זה לגיטימי? לא, כולם, זה מאוד קשה. רגע, אני אענה. האם זה לגיטימי שמשרד הבריאות אומר לאנשים האלה שתרופה שתעזור להם, והם יודעים שהיא תעזור להם, הם לא יקבלו אותה ורק 5,000 אנשים יקבלו את התרופה, האם הדברים האלה הם לגיטימיים בעיניכם? אז אני אשאל אתכם את השאלה, אני אשאיר את השאלה הזו פתוחה. אני בטוח שיהיה לכם שאלות נוספות. חברים, כמה מילים לפני שהמועמד השלישי אבל גם אתה צריך לדבר, אחר כך מי ידבר? לא, אני לא בארצי. תשמעו, שעתיים לפני הפרישה של אהוד ברק, אני מקבל טלפון מאורית נוקד, היא אומרת לי שלא תשמע, ידידה אישית שלי, שלא תשמע את זה דרך הטלוויזיה, עוד שעתיים.